בוקר טוב, חלבונים, חלבונות ומה שביניהם. אני פה עם בונזל, החברה החדשה. החדשה. חדשה. החברה החדשה, אלא מה, הייתה חברה ישנה לפני? לא. אנחנו נוסעים היום לאילת, נותנים פה ארגוניאדות, איזה יופי. ואנחנו הולך לבדוק את כל חדרי הכושר באילת. זה היופי, בשון חלבון. זה היופי, בבלוגים שלי. אני מטייל במקומות והולך רק לחדרי כושר שלהם. לא לשום מקום אחר. לא מסעדות, לא ברים. אוי, ובואי, הייתי בקונט. רק חדרי כושר אנחנו הולכים. את שמעת? זה יהיה ציור קולינרי בחדרי כושר. יופי, 3.5 שעות נסיעה, זה הזמן לעשות את זה, זה כיף, הולך להיות מדהים. תודה רבה לכולם. מה? ביי. 2 hours later. עצירה במצפה רמון. בונזל שם לנו פה את הדברים. אופה. מהקווטן שלנו. שנמס כנראה. שנמס כנראה. אבל הוא יהיה בסדר. יש לנו עוד 1.5 שעות נסיעה בערך. רואה, זה עבר טוב, לא? ואכלתי מלא מקדונלדס עכשיו, כי אני במסה. ממש ממש הרבה. כאילו איזה 3 מנות בערך. לא תגזימי. הלאה, נכנסים לאוטו. נפל. זה הדבר הכי טעים בעולם. כן, זה אייס ארומה. את היצירת מופת הזאת. כמה קלוריות זה? 140 קלוריות. לדבר המושלם. זה ממש משביע בטעים וכיף, אבל לא מנצח את מקדונלדס, תחזיק איזה. וואי, ממש כן. יאללה, let's go, 1.5 שעות. Later. הגענו למלון, איזה כיף, איזה טירוף. קיבלנו צמידים, כמו משלווטה. איך הצמיד? מה את חושבת עליו? זה ממש מוזר, ממש מוזר. לקבל צמיד בכניסה למלון, ממש מוזר. שלום בונזל. היי. אז אני החברה החדשה של שיין. כולם מכירים אותי כבר. כולם מכירים אותך כבר. זה ממש מוזר, כי המלון הזה חרה. מה חושבת עליו, באמת? הוא 5 כוכבים, אבל נראה כמו הבית של סבתא שלי, באמת, אבל באמת. מה, באמת שזה נראה כמו הבית של סבתא? גם עם האורות האלה. לא זוועתי. אבל כיף. אבל כיף ונחמד, ומחרה אנחנו הולכים להתחדק. לאן נלך? יש 2 אופציות. אנחנו נלך או לספרטה, או לפיטנסלנד. פיטנסלנד? תכלס לשניהם. אנחנו נלך לשניהם, אבל מחר השאלה היא... לפיטנס שדיברת איתם קודם. נכון, דיברת איתם קודם באינסטגרם, אנחנו נלך אליהם ויהיה ממש כיף. תראה, מחר אנחנו הולכים לישון על הטוב. The next day. Day 2, חברים וחברות, פה נשרפתי כבר, היינו בחוף של מוש, הבאנו משקאות חלבון. כמובן, היום הולך להיות האימון הנדיר ביותר ב... איך קוראים למקום הזה? פיטנס אילת. זה השם של המלון. איזה טירוף? של המלון. של החדר כושר, אנחנו נהיה שם. וואו, ממש נשרפתי בקדרה. נותן פה את הדבר היפה הזה, השעה עכשיו. מה השעה? 3 עד 6, כפר, אנחנו פה במלון. הבאנו משהו. מה זה משנה מה השעה? שימו לב מה קורה פה, חברים. חברות, ומה שביניהם, פאודה. קנינו טלוויזיה היום, שימו לב איזה יופי, קנינו טלוויזיה. אינבל, אתה צריכה טלוויזיה לבית שלך, ואמרנו, טוב, פה זה זול, בוא נקנה באילת טלוויזיה. ואז אמרנו, טוב, מה, נשים את זה באוטו? בוא ניקח את זה למלון, ונהיה פאודה. אז הנה פאודה, פרק 5, עונה 2, כן, כן, אנחנו רק מתחילים. אנחנו ניתן אותה פה בפאודה, באיזה שנץ מפחיד, ודברי חלבון למיניהם, למרות שאני לא כזה חייב דברי חלבון, כי הבאתי מהבית, באתי מוכן, שימו לב, שקיות שלמות של חלבונים, 2 סקופים של סיריאל מילק, זה נראה קצת לא טוב, אני לא יודע אם זה בסדר להשאיר את זה ככה פה, אבל בסדר, שאם יריחו את זה, יבינו שזה לא מה שהם חושבים שזה. כמובן יש לי פה גם פרי להיום, אנחנו ניתן אותו עכשיו ביחד עם הגו הזה. זה כבר השני, לקחתי 2. וזהו, אני מוכן, אני הכנתי את השייקר פה עם מים כדי שיהיה נקי, כי הוא ממש מסריח. ממש מסריח השייקר הזה. ובונזל מתקלחת 1.5 שעות! סיימי כבר! להתראות חברים, אנחנו נתראה ממש עוד מעט בפיטנס לנד מודיעין. מה? פיטנס אילת. פיטנס פלייס אילת. אילת פיטנס קלאב הוטל. טוב, הולכים לאכול זריז, פה יוצאים ישר לחדק. אימון גר. אימון הסנו. תמוד עליי, רצח המכנס הזה, והחוצה הובה עליי. וואי, אני היום נראה טוב לאימון גר. יש פה 0 חלבון. אבל להיות לא צמחוני זה קל, כי יש לנו פה דג מוש, לקחתי ממש ממש הרבה, קצת חריף, מלא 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 אורז. מה זה זה, איך אני קורא לזה, גזר ואפונה? בונזלית עינויים. כן. היה גרוע. סתם, היה לי טעים, אני לא יודע למה לקחתי סטייק, באמת, היה שם סטייק. תביא לי את היד שלך, היד שלי. וואט? זה הזמן לחוץ על הסאב, לפני שאנחנו הולכים להתאמן. פלינג. פה, ואנחנו הולכים עכשיו להתאמן ברגע זה. אחר רגליים, היום גב. מדחם הפיטנס אילת של אילת. אנחנו פה עם מבטא ערבי בגלל פאודה. כל היום רואים פאודה, עונה שנייה, זהירות. שלום. מי מכניס אותנו? תכוון אותי לאן נשים את הדבר הזה. יאללה, אני אחריך, מתאגרף. אין בלת איתנו? וואי, אני לא מאמין, זה כמו בבינוס. לא מאמין, זה של דמבלים. שם פה את הדמבלים, נשכבת, ואז את הוצחה אחרי זה להפיל אותם מסדרים, כמו שאת תמיד עושה במפילה. וואו. טירוף! לא, זה חול מה שקורה פה. יש פה גם נינג'ה. היי, דלת גו, התחלנו, אימון גב. בואו נזה נותן את המקום, אימון גב. לטס גו. כתף אחורי
אחורית, שימו לב, בונזי לא אוהבת לעשות כתף אחורית בשכיבה. אין לי שום בעיה, זו אותה תנועה, והיא פשוט, זה לא מעיף את הקדימה. זה ממש נחמד, והיא עושה את זה, היא היחידה שעושה את זה מפה. טוב, רק שעה בערך, בקושי. אין לי מושג, זה האימון הכי מהיר שעשינו בחיים. בחיים לא סיימתי אימון כזה מהר, זה לא אכלו מפה. תזיקי להתלונן איך שאת נראית במצלמה. וואו, זה היה אינטנסיבי מאוד. מה, היה לנו פה 8 סטים, היה פה 6 סטים. זה האימון גבר הרגיל שלי. צער, אתה המאמן שלי, אני אוהב ששם לי 3-5 חזרות בסט עבודה, זה נחמד, כי אז אני יכול להרים הרבה משקל. גם אינבל עשתה את זה היום. אנחנו נלך לחדר, נשתה, נאכל, ואז נסקר את האירוע, ומחר אנחנו בספרטה. גם שם אנחנו עושים ולוג ומשווים ביניהם, ויהיה מעניין. אוכל שלכם מקלחת, יש לנו פחות תבחל בון סופר מגניב, של קראנץ' עם הדבר היפה הזה שמוכרים אותו הרבה בחנויות פה, והוא מדהים ויש פה אחלה ערכים. והדבר היחיד שהפריע לי מאוד באילת, זה שאין פה מעדני חלבון, חבר'ה. היינו ב4 סופרים כבר, או שלא נתקלתי במעדני חלבון של גו, או שפשוט אין פה? אני צודק? אלעתים, תגיבו פה בתגובות בבקשה. אנחנו חזרנו מהפיטנסלנד, מתחם הפיטנס אלעת. חייבים לשנות את השם של הדבר הזה, כי זה שם ממש מסובך. חזרנו משם, היה שם נחמד מאוד, עשינו אימון ממש ממש מהיר. שמחתי מאוד מהאימון הזה, הוא היה ממש טוב, הוא היה מעולה. שר כתב לי תוכנית חדשה, אהבתי אותה מאוד. שר עדיין המאמן שלי, דרך אגב, בונזל במקלחת, מחכה לה. אנחנו הולכים לישון, הצלחה מגבת. שכחי מזה! היי, מה זה התוכנית הזאת? מה זה? חדש? אני מה? בקיצור, 5 מתוך 5 על המכשירים, חבר'ה, אין פה שום ספק, שום ספק. לדעתי המכשירים הכי טובים בארץ, בארץ, חברים וחברות, לא צוחק מזה בכלל. לא ראיתי מכשירים כאלה אף פעם בחיים שלי, גם לא בחול. אפילו בדובאי אני לא זוכר אם היה מכשירים של... לא, בדובאי היה. אין כאלה בארץ, מלא מכשירים. לא כל כך השתמשנו בהם, השתמשנו במכשירים הרגילים הקלאסיים, ולא השתגענו יותר מדי עם דברים מיוחדים. ואווירה. זהו, זה מה שבאתי להגיד, שאני חשבתי שנעשה שם אימון רגליים. אבל לא כיף שם באווירה. לא כיף, נכון? אווירת קאנטרי. כן. אווירת... הומס פלייס מודיעין, אווירת קאנטרי, אווירת סבתות כזה, קצת מבוגרים, קצת... יש שם הרבה חבר'ה טובים, אני אוהב מאוד את החבר'ה שהיו שם, שהצטלמנו והיה ממש כיף, חברים טובים, ילדים טובים, חבר'ה מגניבים, אבל אין מוזיקה כזאת מטורפת, אין שם רעל, אין שם רוע, אין שם בדס, אין שם את זה. לכן, אווירה 3 מתוך 5, מקובל? וואי, אינבל קשופה, 2.5 מתוך 5. אין שום בעיה. שירותים היה בובה, נקי, יפה, נפלא, מלא מקום. יופי של שירותים. היה מאוד נחמד. אחלה של פיטנס מתחם. מחר אנחנו בספרטה. נשווה ונראה מה הכי טוב. לאימון רגליים. לאימון רגליים מחר. לילה טוב, חבר וחברות, ניפגש מחר. בוקר בא, בוקר צר, די 3. היינו עכשיו במלון המלך שלמה. המלך שלמה לא היה שם, הוא לא בא. Nice. אנחנו ממש מתלבטים לגבי האימון היום, כי מסתבר שספרטה סגור, ספרטה נסגר בשעה... מוקדמת 4. 4, שזה עוד שעה, אז אנחנו לא נספיק ללכת לספרטה, שזה ממש מבאס, אבל יש אייקון, יש אייקון המדהים והמוכר שאנחנו מכירים, באילת, וכתבו לי חברים לבוא לאייקון, אז למה שלא נשווה בין האייקון למתחם הפיטנס? זה רעיון מצוין, אבל הבעיה היחידה היא שאני מאוד עייף. שלום, אנחנו רוצים לעשות כניסה. היידי, יש לנו פה צבא של חלבונים, חברים וחברות וחלבונים וחלבונות. שלום לכל האילתים, מה קורה? תנו פה בוק. בוא נראה, וואי, יש מזגן נעים. נראה קטן, אבל יפה. אני מקווה את המצלמה רגע, ונשים את הדברים ונבוא. טוב, אנחנו כאן באייקון פיטנס אילת. בינתיים המקום נראה מדהים, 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 מדהים. כיף פה, רצח, המזגן פה מושלם. אבל המאמן פה, אני לא יודע מי הביא אותו, מאיפה הביא אותו, מאיזה גן חיות הביא אותו. אבל הוא מציק לנו, הוא מפריע לנו מאוד באימון, הוא מאיר לי כל הזמן. הוא בלתי נסבל, באמת ברמות פסיכיות. אבל אני משתדל מאוד להיות רגוע. אם תשמעו על איזה פיגוע פה באילת, זה אני, כי אני ממש על הסף, ממש. כל האימון הוא כבר מהיר לי פעם חמישית בערך על כל דבר שאני עושה, והוא מתקמפר פה לאנשים, מפריע להם, מציק להם, ביקש ממני לא לצלם ילדים. קיאת רבה, חבר'ה, מה זה? אתם מישהו לפטר אותו. זה הזמן לכתוב פה בתגובות, לפטר את המאמן באייקון פיטנס אילת. מקווה שהוא יראה את הוולוג הזה, ומקווה שיהיה בסדר. אני פה עם 140, נותן פה בדיוק 5 סטים, 2 חזרות, זה הכל. פתאום שר כתב לי, שר מכיר את המשקלים שלי, שר הודעה שאני פצוע, שר הודעה שאני חלש. היי, דבונזלית העינויים פה עם הסט המדהים הזה שלה של הדדליפט. תת לנו 60 קילו, קל גוף 40, תת לנו סומו דדליפט, אנחנו אוהבים את הסומו. וואו! ביי, תודה רבה. תודה רבה.
חג שמח. נכון, חג. אני באמת רוצה לדרג את החדר כושר הזה ברמה בין הגבוהים בארץ. וואי, באמת היה אני, כיף באמת, ממש. אין לי גם, אבל אין לי איך להסביר. אין לי איך להסביר את ה... אני חושב, את יודעת מה אני חושב? בגלל שהמכשור חדש, חד משמעית, כל המכשור חדש הוא מדהים. וצר לי להגיד את זה, אבל נראה לי שבגלל המאמן המעצבן, כל מסודר שם ונקי ויפה. באמת, יכול להיות. אבל הוא יכול, לא, לא יודעת, אבל יש עוד מקומות שמסודר והמאמנים לא כל המעצבנים. נכון, כאילו... אפשר להשאיר חדר כושר מסודר בלי להיות מאמן מעצבן. אפשר לבקש להחזיר משקולות, אנחנו החזרנו הכל. אני תמיד מחזיר משקולות, אני אף פעם לא משאיר משקולות על, על הזה. יש פעמים שכשאני מתעצבן על מאמן, לא בא לי לפנות, כי הוא מעצבן, הוא חופר. כאילו, מה אתה רוצה ממני? אבל וואלה, חדר כושר זה היה מדהים. כן. באמת, כאילו, הוא חדש, כי יפה, ובנוי ממש טוב, ויש לא שם... לא מפוצץ. יש שם גם הרבה כלובים. לא מפוצץ, קיבלנו בשעה... באנו בסוף, בשעה וחצי האחרונים. נכון. היה מדהים בקטע הזה, וכאילו עדיין הייתה אווירה של אימון. נכון, היה אווירה כאילו מטורפת, וגם כל החבר'ה שהם באמת חבר'ה טובים. כאילו, לא יודעת מה, כזה שונה ממה שהיה אתמול, נכון, אתמול היה קאנטרי. הייתה אווירת קאנטרי, לא יודעת להסביר למה, משהו גם באיך שהכל בנוי. נכון, הייתי בתוך האייקון הזה חד, ישר. היה ממש ממש... היה ממש טוב ודפק תימון של החיים, כאילו. כן. ואנחנו נסכם מיד כל הוולוג המדהים הזה של אילת. די ארבע ואחרון, אנחנו עוזבים היום, קיפלנו את הטלוויזיה חזרה, עכשיו אין פה טלוויזיה, איזה עצוב. ויאללה, תנו. כן. הנה הטלוויזיה, חברים וחברות, נכנסה לאוטו כמו מלכה, כולל המזוודות, כולל אנחנו, וזה הזמן, טועה. להחלקה לקרח. להחלקה לקרח, יאי. אני לא נראה לי עושה. בכל מקרה, אני לא אצלם את מזה. אני מפחד, נו. אתה רצית, מההתחלה. בסדר, רציתי כי זה... טוב, הסיכום שלו, הדבר היפה והמדהים הזה שחווינו במשך שלושת הימים האחרונים שביקרנו בכל חדרי הכושר, כמעט בכל חדרי הכושר באילת. ההשוואה פה היא חד משמעית ברורה בין אייקון פיטנס אילת למתחם הכושר אילת. ואינבל, תגיד לכם אותו, מה הסיכום שלך? על החדרי כושר. כן, מה מנצח? מה יותר טוב מביניהם? חד משמעית אייקון, חברים וחברות. חד משמעית אייקון היה הרבה יותר טוב, אווירה מטורפת, חוץ מהמאמן המעצבן, לא נורא, אנחנו מקווים שיפטרו אותך. בקיצור, אייקון פיטנס מנצח בהרבה, הוא חדש, הוא יפה, אווירה מטורפת, חבר'ה ממש טובים, ילדים טובים שם, נשים שנתנו לי להתאמן בכיף, מלא פלטות, יש שם איזה ארבע כלובים. מדהים. כל חדש. כל חדש. לעומת מתחם הפיטנס, שגם שם יש מכשירים מטורפים שלא ראיתי בחיים שלי. זהו, היה שם מכשירים, אבל לא יודעת, בטוטל. בטוטל. תכלס, המכשירים בפיטנס הזה היו יותר טובים, נכון, כי אייקון זה אותם מכשירים כל הזמן. היה יותר כיף. אין להסביר. אחלה אילת, תודה רבה לכולם, לכל מי שהיה פה בוולוג, בונזל מוסר דש. יפה, חמוד שלך. ונתראה בוולוג הבא!